שלום לכולם, היום אני עומדת להראות לכם דברים שקניתי בשוק ביום ראשון. שוק. אוקיי, איך קוראים לשוק? הנה, שקית עם כל הדברים. נתחיל זה הקטן. זה פט שופ, כלבה כנראה, כי מגיע פה כובע. בוא נפתח ונראה. סלוטייפ ופתחים. הנה. אוקיי, אז מגיע פה את הכלב או כלבה החמוד. והכובע הזה. כובע. לא בטוחה שהוא מתלבש על הראש. הנה. אוקיי, לא חשוב. כובע. ומין בושם כזה או משהו שהולך עם הכלב. אוקיי, אז זה מה שהגיע. כלב. זה. וזה. אוקיי, הלאה. עכשיו נראה את טוויטי. מצאתי שם טוויטי. טוויטי זה חמוד. הנה, רואים? אתם זוכרים? טוויטי. הנה, חמודי. הנה, העיניים שלו. העתק שלו. חמוד. אוקיי, עכשיו אחרון זה התיק הזה. זה תיק של החברה פרנס קוביה. אתם יכולים לראות, רואים? פרנסקוביאסיה. כן, זו חברה די טובה, רואים? חברה טובה. זה התפירה שלו. והנה פתחים. ככה הוא נראה מבפנים. כאן. והנה השם בפנים מוטבע גם. והוא נסגר. ככה. זהו. זה התיק. תיק חמוד. קניתי גם. אז סך הכל זה הסרטון, זה היה נחמד, ואני אזכיר מה יש. זה כלב, טוויטי, תיק. זהו. אז תנו סאב ולייק. הסרטון, אתם יודעים, בכל זאת עובדים על סרטון. ביי. תודה לכל הצופים והצופות.